סבבה. אחת. אוקיי. כן, ככה יותר טוב. טוב, וואו, פה באור זרקורים. אני אוהד, ופעם שנייה שאני נשאר במופעים המקסימים שאני עושה. בדרך כלל אני אוהב להתיש את הקהל בדיבורים לפני שאני מתחיל לשיר, לגמור אותו לגמרי, ואז אני שר את השיר, כי אני יודע שאף אחד לא מקשיב, אני יכול לזייף אותם. קיצור, אני רוצה לדבר ממש מעט על עצמי, ובעיקר אני הולך לדבר עליהן. הן תמיד איתי, בכל מצב. מדברות אליי, מציפות אותי. כל אחת מהן תובעת עליי בעלות שאוכל רק את הבולשיט שלה. הן אף פעם לא מוותרות. ילחמו עד חורמה. אני הוא זה שישלם את המחיר, הבדיחה היא תמיד עליי. וכל זה בגלל שלא תמיד אני מצליח לזהות את הרגע בו הן מתחילות לדבר. ואז בדיוק אני נופל, הרי שתיהן רוצות בטובתי, הן פשוט לא יודעות איך לומר לי את זה. בוקר, צהריים, ערב, הן עורכות ביניהן דיונים ושיחות מתישות, תוך התעלמות מוחלטת מהגוף שמארח אותן. זה שאפשר להן זכות קיום בסיסית. ומה הן עושות בתמורה? יורקות טוב טוב לתוך הבאר האומללה, את הוויכוחים המתישים והאינסופיים שלהם, עם כל האמוציות והציונליות. אוהד, שמעת איך הוא דיבר עליך עכשיו? הוא קילל אותך. תודה שבאותו רגע רצית לפרק לו את ה... אני מאוד מקווה שאתה לא הולך לשתוק לו עכשיו. אוהד, מה קורה לך? בן אדם, תירגע. מה אתה מתעצבן? אבל אתה יודע שאין לך שליטה על מה שהוא יעשה, אלא רק על איך אתה מגיב אליו. זה הכל בידיים שלך. טוב, אולי עכשיו אתם קצת יותר מבינים מה אני רוצה מהחיים שלכם? אם עדיין לא, אז בואו נעשה היכרות. אז תכירו, החושך והאור. שתי החברות הכי טובות שלי. אבל מעניין שהדבר הכי מבאס זה בלילה. עד שאני כבר שוקע בשינה עמוקה ומלטפת. הן שוב מגיחות, בום. אני מתעורר עם שתי כפות לפנים, גרון יבש וטרקטור בבטן. וכל זה בשביל מה? בשביל שהן יוכלו לבשר לי. שבזמן שישנתי, הן חתמו על הסכם קואליציוני חד צדדי, שעל פי החלטת הרוב, הם החליטו לפטר לי את המוח. אשכרה להביא איזה טמבל אחר במקומי, שינהל אותם. והמוח שלי, של אוהד, יושב בצד כמו אידיוט באופוזיציה, ומאפשר להם. אז ברוח הדברים שנאמרה, השיר שאותו אני הולך לשיר, שכתבתי, שחלק מהאלבום שאני עובד עליו, נקרא חושך ואור. מצייר על אדם שתי צורות עם מכחול, האחת בכחול, השנייה כולה אדום. מטיילות על החול, מתווכחות לא מקשיבות, כל אחת בשלה מחממת את השנייה. בועטת וכועסת, עד מה לא מוותרת, מקטרת, נאבקת, את הכוח היא מוצצת, מדברת, זאת תורה של החולה, מחפשת את האור, בשלווה משלימה, ואני ביניהם מנסה לתמרן תוך עולם של כלים שנתן אלוהים.
שתי צורות עם מכחול, האחת בכחול, השנייה כולה אדום, הפוכות לא דומות, נלחמות ללא פשרות, כל אחת לעצמה, רק אותי היא רוצה, אחות הלילה היא מאור, על שתיהן צריך לשמור, יש תכלית לתחתית, רק אני הוא שמחליט, ואני מנגן, את שתיהן מכוון, קצת מזו וקצת מהני, בשיווי משקל שברירי, ואני מנגן, את שתיהן מכוון, קצת מזו וקצת מהני, בשיווי משקל שברירי, ואני מנגן. תודה רבה, תודה.